שלום לכולם, מה העניינים? כאן עמית חי בן שלמה, ואני הולך להעביר לכם את ההדרכה למה סטורי בורד עוזר לשחקנים להעמיק, לצמוח ולפרוח ביחד, קולנוע עושים ביחד, עושים כיף, עושים סרטים, אוקיי, להעמיק, כן. טוב, אז מי אני בקצרה? הייתי מדריך ג'ודו, אחרי זה הגעתי לקולנוע, הייתי בצבא קצין, הנדסאי, תואר ראשון בקולנוע, מפיק, במאי ותסריטאי כבר כמה שנים בתחילת הדרך. ומה מטרת הפגישה? להקנות כלי נוסף בדיוק הכוונות של שחקן לקראת הצילומים, אוקיי? שזה בעצם הסטורי בורד ואיך אפשר לעבוד איתו. אז מה נלמד? מה זה סטורי בורד ומה הוא יכול לתת לשחקנים, מה הוא יכול לתת לנו. אז קודם כל, אה, מה זה בכלל סטורי בורד? אז למי שלא יודע, זה בעצם סוג של סדרה של איורים שמסודרת באופן כרונולוגי של השוטינג שלנו, של השוטינג שזה התסריט צילום, וככה אנחנו יכולים להמחיש את השוטים ואת הסרט אחד אחרי השני, ולהבין המון המון דברים, אוקיי? עכשיו, זה... אני ככה אכנס לזה עכשיו דווקא, ואני אגיד שהחוזקה של סטורי בורד זה בעצם להבין שהתודעה שלנו חושבת בתמונות, אוקיי? אנחנו אמנם משתמשים באותיות כדי לדבר וכדי להבין אחד את השני ולשוחח ולהיות בשפה, אבל התודעה היא חושבת בתמונות, כמו שאנחנו רואים את החיים. ו... וזה היופי בסטורי בורד, שהוא חוסך לנו המון המון מילים והמון המון אותיות. חוסך בקיצור המון זמן, ואז אפשר להעמיק ולדייק את הצורה וגם את התוכן הרבה יותר, אוקיי? אז וזה באמת הסוד הגדול של סטורי בורד, שהוא חוסך המון זמן והוא יוצר תקשורת שהיא מיטבית פי כמה וכמה רמות. ואני יכול להגיד לכם בתור במאי, שאני עובד עם כל המחלקות עם הסטורי בורד, מהשחקנים למאפרת, להפקה, הכל, הכל, עם כולם מדבר, עם כולם אני מוצא איך לדבר ולהסביר להם, הנה אפילו הפקה, תראה בשוט הזה אנחנו נהיה לצד הזה וזה מצטלם בדלת הזאתי, אז לא יראו את הכיסאות כתר של ההפקה, אוקיי? זה כלי מטורף. זה בתור התחלה, אנחנו רואים פה דוגמה לסטורי בורד מקליפ שעשיתי. הנה דוגמאות לכמה הכלי מדייק את כולם, תסתכלו. תסתכלו, זה תמיד מדהים אותי לראות אחד לאחד. תסתכלו איזה יופי. פה בול, פה בול, בול, בול. יפה. אז למה זה בעצם, זאת אומרת, לפני שאני אדבר, בואו נדבר בעיקר על משחק, אוקיי? קחו לדוגמה פה את לילך. לילך ראתה את הסטורי בורד ויכלה לדעת שפחות או יותר אני רוצה את המחווה הזאת בצורה דרמטית, שהיא שמה את הידיים על הפנים, אה, או שפה אלעד ידע שהוא מצטלם בקלוז-אפ, אתם יודעים, זה שהמצלמה קרובה לא בהכרח זה אומר שזה, זה יכול להיות גם מדיום קלוז-אפ, וזה יכול להיות אקסטרים קלוז-אפ, אי אפשר לדעת איזה עדשה זו, אוקיי? אז בגלל זה השחקן שהוא רואה סטורי בורד הוא פחות או יותר יודע כבר מה תהיה הקומפוזיציה ומה הגודל שוט, ואז בהתאם לכך הוא מדייק את המשחק שלו, כמובן לפי הוראות הבימוי. אבל בואו נראה שנייה איך אנחנו יכולים לעזר בזה, בכלי המטורף הזה. וזה באמת לשאול את הבמאי או את הבמאי, מר במאי, יש לך במקרה סטורי בורד? אם יש, מדהים, לבקש. אם אין, אולי להמליץ לו לעשות אם הוא רוצה. אם הוא לא צריך ולא רוצה וזה לא שיטת העבודה שלו, אז הכל טוב, סומכים עליו. אז בואו נראה שנייה איך אנחנו יכולים לעזר בו. אז קודם כל, ויזואליזציה, אוקיי? שהיא משותפת, שזה גם בהיבט הרוחני, זה מאוד חזק, ובאמת, אבל בעיקר להבין מה מצופה מאיתנו.
וזה שאנחנו רואים כבר את השוט ואת התהליך הצילומי הזה כבר בציורים, אנחנו כבר יכולים להבין איך הסצנה תראה, איך הסצנה תרגיש, וזה נושא המון ויז'ואל, המון ויז'ואל בראש שלנו, ולא רק דימויים שאנחנו משוחחים עליהם בבית הקפה, בפגישת במאי שחקן. זה יכול לעזור לנו לתאם תנועות וכוריאוגרפיה ביחס לפריים, אוקיי? אם אנחנו מבינים שוואלה, מה, הרגע הזה בתסריט מצטלם בקלוז-אפ, וואו, אני אשחק יותר קטן, אני אעבוד יותר עם הפנים, וואי, לא ידעתי, אוקיי, נייס. מה זה? הקטע הזה בתסריט אני מצטלם באקסטרים לונג שוט, ממש מרחוק, וואו, אני יכול להיות הרבה יותר תיאטרלי. ואני יכול לעשות את התנועות האלה שיש בתסריט בצורה הרבה יותר גדולה. אוקיי, והדבר השלישי, הכנה רגשית לפי טון ואווירה. זאת אומרת, מעבר לז'אנר, יכול להיות שאנחנו פתאום, פתאום נרגיש איזה וייב מהציורים, ואתם יודעים, ואז כאילו אנחנו יכולים להבין כמובן יש בימוי על הסט ואת כל החזרות, אבל כבר בסטורי בורד אני פתאום מרגיש את הסרט. אוקיי, כאילו אני אתן לכם דוגמה, תסתכלו כאן, פה כל השחקנים יכלו לדעת שהם מאוד מאוד נותנים לו את התחושה שהם מתבוננים בו, ושזה נקודת המבט, הם כבר יכלו מראש לדעת את זה, ולהרגיש את זה, וזה היה להם בראש, וכשהם עשו חזרות הם כבר באו עם הכוונה הזאת. בסוף זה הכוונות, אוקיי? זה הכוונות מאחורי הדברים, או שפה באמת אלעד, אתם יכולים לראות שזה ממש, ממש הוא ברגש, כמו בסטורי בורד, אז באמת מדייק. תקשורת מקדימה עם הבמאי, צלם והכוונות, זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו, אוקיי? שכבר אפשר לדייק כוונות הרבה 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 יותר מהר, הרבה יותר יעיל, הרבה יותר תכליתי. אה, ובאמת ההבנת האינטראקציות בנקודת הקצה עם השחקן השני, אוקיי? כי יכול לקרות מצב שאנחנו, טוב, פה אין כל כך דוגמה, אבל יכול להיות מצב שיש שיחה, ואז אנחנו רואים הוא מצולם ב-over the shoulder ואני בקלוז-אפ, או שהוא שנינו בקלוז-אפ, ואז אני יכול להסיק שהסצנה הזאת תהיה מאוד אינטימית. כי שנינו בקלוז-אפ, אני והבת זוג שלי, ואנחנו שנינו בקלוז-אפ, אנחנו מדברים על איך עבר היום, ואז פתאום זה תופס איזה נופח כזה של רגש, ואנחנו פתאום קולטים את הסצנה הרבה יותר בדיוק. בקיצור, חבר'ה, זה כלי מטורף. אז אם למישהו יש שאלות, אתם מוזמנים לשלוח לי למייל, בין שלום פרודקשנס, יכולים באינבוקס, יכולים מה שאתם רוצים. וזהו, מקווה שזה נתן לכם ערך נחמד, ויאללה, שיהיה המשך יום טוב, ביי.